baking. Mom. Shoo. Mom. Pieces. The joy is baking. סליחה. אלוהי, מתי שהכל לי, תחילתי, אפידי בחיי. זה היה מין תפילה כזה. מה קורה, נער? למה אתה עובד פה ככה? מאוד. נער, אתה מתרגש משהו? או יקר לך? נערי, אתה יודע שזה חג סוכות עכשיו? סוכות תשע"ז. אתה יודע שזה עכשיו חג סוכות? איך הרגשת שזה חג סוכות? איך ידעת? מה סימן לך שזה חג סוכות? עשו אותה ועוד יותר ועוד יותר. מה עוד יותר? נערי, מה עוד יותר? קר לך? נערי, למה אתה רועד? קר לך? אתה רוצה להגיד משהו, נער? אני רוצה לצלם, אני אשלח את זה לאחיות, שיראו שאתה יכול להתבטא. ומה יש לך להגיד? רוצה למסור משהו לאחיות שלי, ליונת ואילאיל? שאני אשלח להם את הצילום? אתה יכול לדבר על המצלמה כאילו אתה מדבר אליהם, רוצה? אילאיל תבוא מחר אליך, כרגיל. אני אבוא רגע לצלם את הסביבה, את אבא שותה. היי, עידו. היי. הנה ירושלים מרחוק, מה רואים? לא יודעת. נעשה קצת קלוז-אפ, אז יראו קצת את ירושלים. למה זה לא? או, מתמקד. למה יצאת קודם מהזה, נו? פשוט היה קצת להיות משוחרר מהכיסא. בואי תתחיל ללכת וגמרנו, כמו כולם. מה אתה אומר? שכן כן. מה שכן? אני גבוה. מה, מה? כאן אני יודע פה, זה שקר של אדיר מילר. שקר של אדיר מילר? מה השקר של אדיר מילר? חוזר יונתי מושפל ועצוב. אתה חזרת מושפל ועצוב? מתי אתה? ממה אתה מושפל ועצוב? די, אמא, די, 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 טיפשה אחת, טיפשה. וואו. טיפשה. את זה יראו בצילום האחיות שלי, זה בסדר בעיניך? די, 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 נאו, די, די, נאו, די, די, נאו, שום כיפור שאני רוצה לקרוא, רוצה לקרוא, רוצה לקרוא, רוצה לקרוא, רוצה לקרוא. מה? רוצה לקרוא, רוצה לקרוא, רוצה לקרוא, רוצה לקרוא. כל מה? נער, דיברת אליי מילים מאוד לא נעימות. אתה לא רוצה שאני אצלם? חרית. חרית. לסגור? את חרית. טוב, סגרת.